פרק ו' ויעשו בני ישראל הרע בעיני אדוני, ויתנם אדוני ביד מדיין 7 שנים, ותעוז יד מדיין על ישראל מפני מדיין, עשו להם בני ישראל את המנהרות אשר בהרים, ואת המערות ואת המצדות. והיה אם זרע ישראל, ועלה מדיין ועמלק ובני קדם, ועלו עליו. ויחנו עליהם וישחיתו את יבול הארץ עד בואכה עזה, ולא ישאירו מחיה בישראל, ושה ושור וחמור. כי הם ומקניהם יעלו ואוהליהם, ובאו כדי הרבה לרוב, ולהם ולגמליהם אין מספר, ויבואו בארץ לשחתה. ויידל ישראל מאוד מפני מדיין, ויזעקו בני ישראל אל אדוני. ויהי כי זעקו בני ישראל אל אדוני על אודות מדיין, וישלח אדוני איש נביא אל בני ישראל, ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי העליתי אתכם ממצרים, ואוציא אתכם מבית עבדים, ואציל אתכם מיד מצרים, ומיד כל לוחציכם, ואגרש אותם מפניכם, ואתנה לכם את ארצם. ואומרה לכם, אני אדוני אלוהיכם, לא תראו את אלוהי האמורי אשר אתם יושבים בארצם, ולא שמעתם בקולי. ויבוא מלאך אדוני וישב תחת האלה אשר בעופרה, אשר ליואש אבי העזרי, וגדעון בנו חובט חיטים בגת, להניס מפני מדיין. וירא אליו מלאך אדוני ויאמר אליו, אדוני עמך גיבור החיל. ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש אדוני עמנו, ולמה מצאתנו כל זאת? ואיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים העלנו אדוני, ועתה נטשנו אדוני, ויתננו בכף מדיין. ויפן אליו אדוני ויאמר, לך בכוחך זה, והושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. ויאמר אליו, בי אדוני, במה אושיע את ישראל, הנה על פי הדל במנשה, ואנוכי הצעיר בבית אבי. ויאמר אליו אדוני, כי היה עמך, והקית את מדיין כאיש אחד. ויאמר אליו, אם נא מצאתי חן בעיניך, ועשית לי אות שאתה מדבר עמי. אל נא תמוש מזה, עד בואי אליך, והוצאתי את מנחתי, והנחתי לפניך, ויאמר, אנוכי אשב עד שובך. וגדעון בא, ויעש גדי עזים, ואפת קמח מצות. הבשר שם בסל, והמרק שם בפרור, ויוצא אליו אל תחת האלה ויגש. ויאמר אליו מלאך האלוהים, קח את הבשר ואת המצות, והנח אל הסלע הלז, ואת המרק שפוך, ויעש כן. וישלח מלאך אדוני את קצה המשענת אשר בידו, ויגע בבשר ובמצות, ותעל האש מן הצור, ותאכל את הבשר ואת המצות, ומלאך אדוני הלך מעיניו. וירא גדעון כי מלאך אדוני הוא, ויאמר גדעון, אהה אדוני אלוהים, כי על כן ראיתי מלאך אדוני פנים אל פנים. ויאמר לו אדוני, שלום לך, אל תירא, לא תמות. ויבן שם גדעון מזבח לאדוני, ויקרא לו אדוני שלום, עד היום הזה
עודנו בעופרת אבי העזרי. ויהי בלילה ההוא, ויאמר לו אדוני, קח את פר השור אשר לאביך, ופר השני 7 שנים, והרסת את מזבח הבעל אשר לאביך, ואת האשרה אשר עליו תכרות. ובנית מזבח לאדוני אלוהיך על ראש המעוז הזה במערכה, ולקחת את הפר השני, והעלית עולה, בעצי האשרה אשר תכרות. ויקח גדעון 10 אנשים מעבדיו, ויעש כאשר דיבר אליו אדוני, ויהי כאשר ירא את בית אביו ואת אנשי העיר מעשות יומם, ויעש לילה. וישכימו אנשי העיר בבוקר, והנה נוטץ מזבח הבעל, והאשרה אשר עליו קורעתה, ואת הפר השני הועלה על המזבח הבנוי. ויאמרו איש אל רעהו, מי עשה הדבר הזה? וידרשו ויבקשו, ויאמרו, גדעון בן יואש עשה הדבר הזה. ויאמרו אנשי העיר אל יואש, הוצא את בנך וימות, כי נתץ את מזבח הבעל, וכי חרת האשרה אשר עליו. ויאמר יואש לכל אשר עמדו עליו, האתם תריבון לבעל? אם אתם תושיעון אותו, אשר יריב לו יומת עד הבוקר. אם אלוהים הוא ירב לו, כי נתץ את מזבחו. ויקרא לו ביום ההוא ירובעל לאמור, יערב בו הבעל, כי נתץ את מזבחו. וכל מדיין ועמלק ובני קדם נאספו יחדיו, ויעברו ויחנו בעמק יזרעאל. ורוח אדוני לבשה את גדעון, ויתקע בשופר, ויזעק אביעזר אחריו. ומלאכים שלח בכל מנשה, ויזעק גם הוא אחריו. ומלאכים שלח באשר ובזבולון ובנפתלי, ויעלו לקראתם. ויאמר גדעון אל האלוהים, אם ישך מושיע בידי את ישראל כאשר דיברת, הנה אנוכי מציג את גיזת הצמר בגורן, אם טל יהיה על הגיזה לבדה, ועל כל הארץ חורב, וידעתי כי תושיע בידי את ישראל כאשר דיברת. ויהי כן, וישכם ממוחרת, ויעזר את הגיזה, ויימץ טל מן הגיזה מלוא הספל מים. ויאמר גדעון אל האלוהים, אל ייחר אפך בי, ואדברה אך הפעם, אנסנה רק הפעם בגיזה, יהינה חורף אל הגיזה לבדה, ועל כל הארץ יהיה טל. ויעש אלוהים כן בלילה ההוא, ויהי חורב אל הגיזה לבדה, ועל כל הארץ היה טל.